בפרשה שלנו יש רצף של מצוות העוסקות בחגים, מפסח ועד סוכות. קוראים לזה פרשת המועדות, כמעט פרק שלם רק על החגים. אבל פתאום באמצע הפרק מופיעות שתי מצוות לכאורה לא קשורות, מצוות פאה ולקט. מה הן עושות כאן בדיוק באמצע הרצף על מצוות החגים? השאלה הזו לא חדשה, חז"ל ופרשנים רבים עסקו בזה. בואו נראה כמה מהפירושים ונגלה כמה דיוק, עומק ורגישות יש בתורה ובמצוותיה. בואו נסתכל על המיקום של פאה ולקט בתוך רצף החגים. התורה מתחילה במצוות החג הראשונות של השנה לפי הסדר שמתחיל כמובן מחודש ניסן. קורבן פסח וחג המצות וממשיכה להקרבת העומר בפסח, ואז ספירת העומר וחג השבועות שבו מביאים את הביקורים. מיד אחר כך המצווה להביא לעניים פאה ולקט. ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תחלה פאת שדך, בקוצרך, ולקט קצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. ואז, מיד אחרי הפסוק הזה, חוזרים לרצף המצוות לפי סדר הזמן, ראש השנה, יום כיפור וסוכות. אז מה עושות כאן המצוות פאה ולקט, שאגב הוזכרו בדיוק בפרשה הקודמת, כמעט באותם מילים? האבן עזרא פירש זאת בצורה מאוד הגיונית. כי חג שבועות, ביקורי קציר חיטים, הזהיר שלא תשכח מה שציוותיך לעשות בימים ההם. פשוט הגענו לחג שבועות, זמן של קציר. ולכן התורה מזכירה לנו, בתקופה שאנחנו בשדה, אל תשכחו את המצווה האקטואלית החשובה של פאה ולקט. הפירוש מסתדר מאוד יפה, כאשר משווים את מצוות פאה ולקט המופיעות כאן, לעומת מקבילתה בפרשה הקודמת. בשני המקומות, הפתיחה היא אותה פתיחה. ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תחלה פאת שדך, ולקט קצירך לא תלקט. כאן, בפרשת המועדות כתוב, בקוצריך, עכשיו, בתקופת האביב, בדיוק אחרי שבועות. זה הזמן שבו אתה קוצר כרגע, לכן כתוב בקוצריך, ולא לקצור. וההבדל היותר בולט הוא, שבפרשת המועדות לא מוזכר העניין של פרת ועוללות, ששייכים לתקופת הבציר, שזה בקיץ. כשהמצווה מוזכרת לפני 4 פרקים, היא מפורטת במלואה לכל סוגי מתנות העניים בעונות השונות. וכאן אצלנו, בפרשת המועדות, היא מתמקדת רק בלקט ופאה, שרלוונטיים לעונת האביב. פרשנים נוספים נתנו הסברים דומים להופעת מצוות אלו בתוך פרשת המועדות. הם קישרו בין מצוות אלה לענפת העומר והביקורים, ואמרו שהלקט נזכר כאן כדי להדגיש שלמרות שאתה נותן להשם ביקורים ועומר בחגים, אתה לא פטור ממצוות הלקט. נמשיך ונחשוב, מעבר למסר ההלכתי, האם יש עוד מסר נוסף שהתורה רוצה לרמוז לנו כשמביאה לנו את המצוות האלה באמצע פרשת המועדות? המדרש אומר כך, אמר רבי אבדימי ברבי יוסף, מה ראה כתוב לתנה באמצע הרגלים, פסח ועצרת מכאן, וראש השנה ויום הכיפורים וחג מכאן? ללמדך שכל הנותן לקט, שכחה ופאה לעני כראוי, מעלין עליו כאילו בנה בית המקדש והקריב קורבנותיו בתוכו. כלומר, הלקט והפאה בכוונה באו כאן באמצע המועדים, כדי ללמד על חשיבות מתנות עניים שהם חשובים כמו הקרבת הקורבנות במועדים. הכלי יקר מפרש כך, מאחר ובמועדים אדם נותן קורבנות עומר, ניסוך המים ושתי הלחם, והמדרש מלמדנו שהשם מברך את האדם ששומר על הרגלים ושפע גשמי לכל השנה, אולי יצר הרע של אותו אדם יאמר לו שאין לו צורך לתת גם לקט ופאה, כי הוא כבר משופע בברכת השם מהחגים. לכן, באמצע החגים, התורה עוצרת את הרצף ומזכירה את מצוות מתנות העניים ואומרת לא, צריך גם וגם, גם לתת להשם קורבנות בחגים וגם לתת לעניים, ובזה ובזה תתברכו בשפע מהשמיים. הרמב"ם בהלכות שביתת יום טוב דיבר על מצוות השמחה בחג, והזכיר במילים חדות וברורות שחלק מרכזי בשמחת החג הוא לשמח את העניים. וכשהוא אוכל ושותה, חייב להאכיל לגר, ליתום ולאלמנה עם שאר העניים האומללים. אבל מי שנועל דלתות חצרו ואוכל ושותה הוא ובנה ואשתו, ואינו מאכיל ומשקה לעניים ולמרי נפש, אין אז זו שמחת מצווה, אלא שמחת קרסו. דברי הרמב"ם מחזקים את הרובד הנוסף לסיבת מצוות מתנות עניים המופיעות דווקא באמצע פרשת המועדות. המצוות האלה כאן כדי להדגיש שאי אפשר לשכוח את העניים והנצרכים בחגים, ושהם חלק בלתי נפרד מהמצוות של החג ומהשמחה בחג. שבת שלום.